אחד הלקוחות שלנו התאהב במסגרת הזו עם ציפוי זהב של הנרי ג'וליאן, ואמר שאם רק העדשות היו קטנות יותר כמו במשקפי השמש שלו, הוא בטוח היה קונה. למזלו, בשבילנו זה ממש לא בעיה. הוא השאיר לנו את משקפי השמש בשביל לקחת את המידות, ומיד התחלנו בעבודה. פירקנו את העדשה שלו בעדינות, ניקינו, והכנסנו אותה לסריקה. המכונה סורקת את העדשות בדיוק מקסימלי, אבל אנחנו פדנטים, ובכל זאת מוודאים שכל החורים נמצאים במקום הנכון. אחרי שווידאנו שכל המידות נכונות, מכינים את העדשות לעבודה. המכונה סורקת את העדשה ומוודאת שאפשר להתחיל לחתוך ולקדוח. עכשיו כשהעדשה מוכנה, אפשר להתחיל למזיע. המסגרת הזאת קצת יוצאת דופן, מאחר ויש לה ניטים מיוחדים במקום ברגים, ולכן צריך להיות אקסטרה זהירים. בעזרת כלים מיוחדים אנחנו מחברים את המוד בחזרה, מורידים את המדבקה, וכבר ממש אפשר לראות את ההבדלים בין הגדלים של העדשות. וחוזרים גם התהליך גם עם העדשה השנייה. מרכיבים הכל בחזרה בעדינות ודואגים לבדוק שהכל מחוזק כמו שצריך. וככה קיבלנו משקפיים מהממים עם צורה בדיוק לפי המידות שהלקוח רצה. אז אם יש מסגרת שאהבתם אבל לא התחברתם לצורה של העדשות, אתם כבר יודעים למי לפנות.